מוקד המצוקה הינו מערך רפואי המעניק סיוע בהדרכה ועצה, תמיכה נפשית ובמשלוח כוחות הצלה לעשרות אלפי קשישים וחולים. בנוסף לקריאות הטלפוניות, מקבל המוקד גם התראות אוטומטיות כשהחולה או הקשיש נופלים ואינם יכולים להזיק עזרה. בכך, אנו מעניקים ביטחון ושקט נפשי הן למינויים והן למשפחותיהם. במערך ההוליסטי להפגת הבדידות יוצרים המתנדבים והמתנדבות קשר טלפוני עם קשישים בודדים. מתאים להם אוזן קשבת, מתעניינים בשלומם ומעניקים חיבוק וירטואלי חם. בסבלנות אין קץ, הם מנגישים להם גם את מגוון שירותי יד שרה לפי הצורך.